הפורום לזרוח תחקירי קרבות הפקת לקחים פרסם את הספר ניצחון בסבירות נמוכה, שזה תוצאות של מחקר של הפורום העצמאי היחיד במדינת ישראל לענייני ביטחון, לאחר מחקר של 15 שנים פרסם את הספר הזה. ואנחנו עכשיו מתחילים בסדרת שיחות על הממצאים של הספר לפי הפרקים. בפרק הראשון עוסק במרואן אשרף, במוסד אחד הכינויים שלו היה המלאך, ואפילו פרופסור אורי בר יוסף שכתב עליו, כתב עליו כמלאך. אבל יש כמובן דעות אחרות, ואחד החברים בפורום לזרוח תחקירי קרבות, שמעון מנדס, הוציא ספר בשם הג'יהאד של סעדאת, וכתב שהוא היה בעצם סוכן כפול. אז אנחנו נדון בנושא הזה של הפרק הזה על מרואן אשרף, כמובן שהדברים יהיו יחסית בקיצור, ואנחנו ממליצים לכל המאזינים פשוט לקנות את הספר ולקרוא את כל הפרטים. תוכלו את הספר הזה לקנות ממני, כשבסוף הפודקאסט יהיו כל הפרטים. ומה השאלות בשלב הראשון שנדון? השאלה הראשונה, האם מרואן אשרף היה הסוכן הישראלי המוצלח ביותר, או שהיה סוכן כפול? אז מה שאני יכול להגיד בתחילת הדיון, שאם מרואן אשרף היה סוכן מוצלח או לא סוכן מוצלח, זה לא רלוונטי לגבי מלחמת יום הכיפורים. ואם זה רלוונטי, זה רלוונטי במובן השלילי. זאת אומרת, אם אנחנו באים ואומרים, יש ככה, כדי להסתיר את הליקויים החמורים של צה"ל ומערכת הביטחון במלחמת יום הכיפורים, החליטו לקחת שעיר לעזאזל. מי היה השעיר לעזאזל? השעיר לעזאזל היה אמן ובעיקר מפקדו אלי זעירא. עכשיו, לא שאמן ואלי זעירא תפקדו טוב, כל מערכת הביטחון לקראת מלחמת יום הכיפורים, ולמעשה בכל מלחמות ישראל, גם בעצמאות, גם בקדש, גם בששת הימים, גם ביום הכיפורים, גם בלבנון הראשונה, גם בשנייה, גם באינטיפאדות וגם במלחמה בין המלחמות, מערכת הביטחון תפקדה ומתפקדת גרוע. זה עדיין לא אומר שהתוצאות ברורות. ואחת הטעויות של התרבות הישראלית, נקרא לזה הנמוכה בנושא ביטחוני, שפחות או יותר מעריכים את התפקוד לפי התוצאות. עכשיו, לתוצאות יש חשיבות, אבל יש חשיבות גם להרבה דברים אחרים. למה? אם אתה מתייחס רק לתוצאות ולא מתייחס לתפקוד ולא רואה את הליקויים בתפקוד, במלחמה הבאה תשלם מחיר, אתה עלול לשלם מחיר כבד. בעת, הרבה פעמים אתה מנצח לא בגלל התפקוד של מערכת הביטחון, אלא בגלל עוז הרוח של הלוחמים. מה שבתוך המלחמה, כמי שהשתתף אני במילואים של הצנחנים, גם בששת הימים, גם בהתשה וגם ביום הכיפורים, בשדה הקרב נאמר שהלוחמים הוציאו את ההרמונים מהאש. אז אם הלוחמים הוציאו את הרמונים מהאש, ואני מסכים לזה, זה משום שראשי המערכת תפקדו גרוע, וצריך היה להוציא את הרמונים מהאש. אבל התוצאה החמורה מזה, שהמחיר כבד, המחיר זה בחיי אדם. וכיוון שרצו להסתיר את זה, אז באו ואמרו, היה מחדל מודיעיני. היו הרבה מחדלים מודיעיניים, וגם היום יש הרבה מחדלים מודיעיניים, אבל לא זאת הייתה הבעיה. במסגרת המחדל המודיעיני, אספו את העניין של מרואן אשרף. ומה באו ואמרו? וזה הסיפור, שהציל אותנו מרואן אשרף. איך הציל אותנו?
שברגע האחרון, למרות שראשי אמן, ראש אמן נגיד, היה בטוח שלא תהיה מלחמה, וכאילו יכולנו להגיע למלחמה בלי גיוס מילואים בכלל, הרי בכל זאת, אם המלחמה פרצה בשעה נגיד 2, למעשה אנחנו גייסנו את המילואים, אפשר להגיד לפחות את זרוע היבשה, זרוע האוויר וזרוע הים גויסו כבר יום קודם, בכל אופן התכוננו יום קודם. זרוע היבשה שהיא במלחמת יום הכיפורים הייתה זרוע העיקרית, מה שאין לומר על ששת הימים וגם אין לומר על לבנון הראשונה, במלחמת יום הכיפורים זרוע היבשה היא נשאה בעיקר הנטל. למה היא נשאה בעיקר הנטל? כי האויב נטרל את חיל האוויר, וזרוע הים בין כה היא לא זרוע של הכרעה עד היום, יכול להיות שבעתיד זה ישתנה, אבל עד היום זה לא היה. ובסך הכל הגיוס מכל מיני סיבות שאנחנו עוסקים בהן, אבל זה לא קשור למרואן אשרף, אבל אנחנו נעסוק בנושא הזה, גם בספר עוסקים וגם נעסוק בזה, הגיוס היה בגדול בשעה 10 בבוקר, והמלחמה התחילה ב-2, זאת אומרת, גייסנו רק 4 שעות לפני תחילת המלחמה, בעוד שהיה ברור שבשביל שנגיע מוכנים למלחמה, צריך שיהיה לנו התראה של 72 שעות, ובמקרה הגרוע ביותר, 48 שעות. ארבע שעות, זה דבר בלתי אפשרי. ואז אני בא ורוצה לתת את התזה שלי, והתזה אומרת ככה, בעצם זה לא רק תזה שלי, זה תזה שהתפרסמה בספר של שמעון מנדס שהזכרתי, מרואן אשרף, לפי התפיסה של שמעון מנדס שהיא מוצגת בפרק הזה, לסעדת היה אינטרס לידע אותנו שמתחילה מלחמה. כדי שאנחנו, לפי האסטרטגיה שלנו, שאפשר להגיד, יוסמה במלחמת ששת הימים בהצלחה רבה, נשלח את חיל האוויר למכה מקדימה. אבל כיוון שהם התכוננו לנטרל את חיל האוויר בעזרת הסובייטים, שסיפקו להם אמצעים נגד מטוסים, טילים ותותחים מכל הסוגים וכל המינים, כיוון שהם לפי המחקר של סגן אלוף זל שמעון מנדס, הם רצו שאנחנו נעשה התקפה מקדימה עם חיל האוויר, והם יפילו את המטוסים, ואז הם ירוויחו מכל הצדדים, גם אנחנו אלה שפתחנו במלחמה, וגם בפתיחת המלחמה למעשה הוכרענו. כי אם יפלו לנו כמה עשרות מטוסים עוד לפני שנפתחה המלחמה, אז אנחנו מוכרעים, והראיה בין היתר, שנפלו לנו כמה עשרות מטוסים אחרי שנפתחה המלחמה, ומה אמר שר הביטחון המהולל מששת הימים? סוף בית שלישי. אנחנו בעצמנו, או יותר נכון שר הביטחון וגם אחרים שדיברו על זה שסוף בית שלישי, ונניח לרגע שמשה דיין שבאמת נכנס להיסטריה הגזים, אבל האווירה אחרי היום והיומיים הראשונים הייתה שלמעשה הם השיגו את כל מטרותיהם. זאת אומרת שהרעיון הכללי שאליו הגיע החוקר שמעון מנדס הוא רעיון מצוין, ובכל מקרה מרואן אשרף בעניין הזה לא עזר כלום. אבל השאלה הנשאלת היא, מדוע מערכת הביטחון של ישראל חיכתה עד הרגע האחרון למידע של אשרף? כי לצהל היו 7 סוכנים כמו מרואן אשרף ויותר טובים ממרואן אשרף, ואנחנו מכולם קיבלנו מידע שהולכת לפרוץ מלחמה, ואפילו מידע מתי תפרוץ, אפילו מידע שרק התפרסם בימים האחרונים על ידי ארכיון צה"ל, בשעה 2 ולא בשעה 6. זאת אומרת, המידע היה לנו. ואז
אני מעלה שאלה, שרמי רום אחר כך אולי יוכל לפתח אותה, שבכלל כל הסיפור של מרואן אשרף, שהוא היה חלק מקונספירציה בין קיסינג'ר, דיין וגולדה, או דיין בלי גולדה, וסעדה לתת ניצחון קטן למצרים, אחר כך להפוך את הקרע על פיה, ישראל תפלוש למצרים, ארצות הברית תחזיר אותנו בחזרה, כך תציל את מצרים, ואז מצרים תעזוב את הגוש המזרחי ותעבור לארצות הברית. זאת אומרת, הנסיעה של ראש המוסד מטרתה הייתה תאום סופי של הקונספירציה. אני רוצה לפתוח את דבריי בכמה מילים על שמעון מנדס, שזה ספרו שאורי הזכיר, הג'יהאד של סאדאת. שמעון היה עמית מדהים, הידע שלו בערבית, במזרחנות, באסלאם, בתרבות לאסלאם, היה אינסופי, מלווה בהמון חן אישי, ובהבנה עמוקה של הערבים. ידידי המנוח צבי גבאי, שהיה בכיר במשרד החוץ ולפני כן שגריר ישראל במצרים, אמר שלו קראו במודיעין שירה מצרית לפני מלחמת יום הכיפורים, לא הייתה הפתעה. אנחנו לא מבינים את הערבים, אנחנו מזלזלים בהם מחד גיסה ויראים מהם מאידך גיסה, כמו הקומפלקס המערבי הידוע, ואנחנו חיים בתוכם, ומרבית קציני אמן, בעיקר קציני המחקר, אינם שולטים בערבית. זה חלק מטמטום שאין דוגמתו, שהוא אבן נגף בביטחון ישראל. שקציני אמן לא שולטים בערבית, בכלל, רמת הידע הערבית... אתה בטוח שלא שולטים היום או לא שלטו אז? אני גם אומר על עכשיו, אז בטוח. תראה, וזה לא מספיק רק לדעת ערבית, את האותיות ואת המילים ואת המשפטים. צריך גם להבין את הערביות, זה מה ששימון הכיר, זה מה ששימון ידע. וכפי שאומרים, חבל על דאבדין, דלה משתכחין. הלך מאיתנו כמה שבועות אחרי מות אחיו, שגם היה עמית שלנו, והשאיר חור ענק אחריו. יהי זכרו ברוך. אמן. אביתר, צריך אולי גם לציין שיש לנו כמה רעיונות איתו בערוץ, מוקלטים. כן? אוקיי, עכשיו, לגבי מה שאמרת אורי, אני מאלה שמזלזלים בערכו של המודיעין. אמן היה הקמן של ראש הממשלה ושל שר הביטחון, לא של הצבא. אני תלמיד של ג'ון קיגן שטען שהמודיעין לא משרת את העוצבות הלוחמות, והדוגמה הכי יפה היא למשל במלחמת יום כיפורים. בענף אחד, ענף מחקר קרקע של אמן מחקר, הכינו פיענוח של גזרת החווה הסינית, ובמהלך המלחמה תרחו להטיס אותו, את הפסיפס הזה, מתל אביב, מהקריה, לטסה. זה הגיע לפיקוד, מהפיקוד הגיע לאוגדה 162, מ-162 הגיע לחטיבה 35, קצת לפני שהיא יצאה בהרכב שגדוד 890 בלבד לקרב האומלל שלה, קרב הכישלון והחרפה בטרטור 42, שכדי למצבו כהצלחה הם קוראים לו עד היום הקרב על החווה הסינית, ולא היא.
גדוד 890 לא נכנס לחווה הסינית במלחמה. הפסיפס הגיע והציע קצין זוטר, רב סרן, לימים אלוף יעקב המדרור, לפענח אותו. אמר לו המח"ט, לא צריך, נצא לדרך. הגדוד יצא לדרך עם מפה אחת, שהייתה בידיו של עמיתנו המנוח חזי דחבש, שהוביל עם מחלקתו את הגדוד, וכל הגדוד אפילו לא ידע לאן הוא הולך. את זה אני למד גם מתחקרים וגם מההתנהגות שלהם בשטח. המודיעין אמר לנו בשבוע שעבר, אלוף עוזי דיין, לא במיוחד חשוב, ואני מסכים איתו כמובן, לאור מה שאמרתי על דעותיי. אני חושב שוועדת אגרנט עשתה מעשה רמייה אדיר ברגע שהיא קבעה שתי קביעות שאינן נכונות ואינן סבירות. אחת, ההחלטות, קבלת ההחלטות על המלחמה, על ההכנות למלחמה, לא הושפעה ממערכת הבחירות הקרבה. הבחירות היו צריכות להיות ב-31 באוקטובר, שזה דבר בלתי סביר לחלוטין. דבר שני, קבעה שהצהל הוכה על די ההפתעה. צהל הוכה על די ההפתעה, אבל ההפתעה, המכה הזאת הייתה חלשה לעומת המכה שהוא היכה את עצמו באי הכנה למלחמה הקרבה בתחום תורת הלחימה, הכרת האויב, הכרת תורת הלחימה של האויב, הצטיידות באמל"ח וכולי. התוכניות שלו היו מופרכות בגדר עזיה. עם הרמטכ"ל ב-6 באוקטובר בבוקר דן עם עצמו ועם יועציו בתוכניות הצליחה, זה מראה שהוא היה מנותק לגמרי ממה שקורה בשטח. עכשיו תראו, היה מידע, לא היה חוסר במידע, לא היו צריכים את אדון המלאך, לא היו צריכים אותו, לא היו צריכים את כל הסוכנים. יום טוב תמיר, מגד 9 ומגדים אחרים וממפאים כמו יעקב טרוסטר, דיווחו על מה שהם רואים בשטח, על תנועת כוחות, על צבר כוחות אדיר, על הורדת כיסויים. קטק החרמון דיווח ב-1:50 שהתותחים הסורים מסירים את הכיסויים. אמרו לו בחפ"ק החטיבה המרחבית 820, אל תבלבל לנו את המוח. היה מידע, הוא לא פורש נכון. למה? או בגלל אי הבנה, שאני מפקפק ברעיון הזה. לא פגשתי הרבה, אבל פגשתי פעמיים את אלי זעירה, בין השאר לשיחה כמעט אישית, והתרשמתי שהאיש אינטליגנט בצורה מדהימה. אני לא מאמין שהייתה לו אי הבנה, אני מאמין שהייתה קונספציה, ואני הולך לכיוון אורי, אני מציע לבדוק את ההשערה שהייתה קונספירציה. בתלמוד שואלים איך קרה שעשרה מרגלים ראו דבר אחד, וכלב בן יפונה ויהושע בן נון, שני המרגלים הנותרים, ראו דבר אחר. ואמרו חז"ל, האספקלריה שלהם הייתה נקייה. כלומר, המראה שדרכה הם הסתכלו על המציאות בארץ ישראל, הייתה נקייה ולא משוחדת. תחשבו על המשפט הזה, אני חושב שזה המפתח למה שקרה במלחמה. עכשיו,
שוב, האם צהל התעורר מהמכה הזאת? בחלקו, אבל כיוון שהוא היה צבא שלא אומן למלחמה הקרבה ולא צויד למלחמה הקרבה, אז גם ביום האחרון ובימים האחרונים הוא המשיך לטעות בגדול. ואני אזכיר רק את הקרב במיסורי של, חטיבה 600, קרי גדוד 410 של יהודה גלר המנוח. אני אזכיר את מבצע כינוח, שחרור החרמון של גולני ביום האחרון של למלחמה, ואני אזכיר את קרב החרפה בסואץ, שמגלה אי הבנה מוחלטת בלחימה. אלה לא דברים שיצרה ההפתעה. כלומר, תליית, זריקת כל האשמה על ההפתעה, הנה זריעת חול בעיני הציבור הישראלי, ואכן הוא אכל את הפיתיון. עד היום אנחנו עוסקים לא במלחמה, אלא במודיעין. וכמה טונות של ספרים ושל מאמרים נכתבו על זה. על עניין שולי, כל מי שראה את המערך המצרי והסורי, הבין שאנחנו הולכים למלחמה. אמן פענח עירת תשדורת מברק של מחת 47 הסורי, ששואל איפה יש מאפיות באזור הגולן. מה עושה מחת 47 באזור דרום הגולן? לפי חקירת הקצינים הסורים שנחטפו במבצע ארגז 5 כשנה לפני המלחמה, חטיבה 47 הינה חלק מהמשמר האישי של הנשיא אסד, והיא אמורה להישאר באזור באגן דמשק עד מלחמה. כלומר, ברגע שהיא עוזבת את אגן דמשק, זה סימן מעיד שמן עצום למלחמה הקרבה. דוקטור רמי רום, בבקשה. אוקיי, תודה אורי. כן, אז רציתי לחזור לנקודה שדיברת עליה באמת, על הנושא של הקונספירציה. אז האמת גם קראתי את הפרק שלך בספר, מעניין מאוד, באמת, עם הרבה מאוד אינפורמציה, ואתה בעצמך כותב שמה שהקונספירציה... לא, לא, יכול... אני, לא אני כתבתי את זה, זה כתב שמעון מנדס את הפרק. לא, לא, אבל יש פרק בספר שלך גם. בספר שלי יש פרק על הקונספירציה. כן, בדיוק, על זה אני מדבר. אז בפרק הזה אתה מציג גם כן שיש יכולות להיות כל מיני, איך אני אקרא לזה, טעמים שונים של קונספירציה, בסוגים שונים, יכולה להיות קונספירציה משולשת, יכולה להיות קונספירציה אולי רק של סעדת ושל קיסינג'ר, יש גם את התיאוריה של הקונספירציה המרובעת, שזה גם כולל את הרוסים. אז אני רוצה, לפי המידע שלי, זאת אומרת, מה זה מידע? מה שאני קראתי וחקרתי על המלחמה, אז אני חושב שיש בסיס חזק לקונספירציה שהיא רק של קיסינג'ר וסעדת. אני חושב שדיין קיבל תכתיב מדיני, שאלה גם הוא קיבל את התכתיב המדיני, אבל הוא קיבל תכתיב מדיני והוא פחד מקיסינג'ר, ולכן הוא מדבר על זה גם בעדות שלו בוועדת הגרנט בצורה מאוד גלויה. גם במסמכים שהתפרסמו הרבה מאוד שנים אחר כך, אז הוא בפירוש אומר שהוא גם כשהוא כבר העריך שהולכת לפרוץ מלחמה, הוא העריך שעדיף לנו להתחיל את המלחמה בצורה כזאת שאנחנו נקבל את המכה הראשונה, לא ניתן מכה מקדימה, לא נגייס מילואים גם דרך אגב, לא רק לא נגייס מילואים אפילו, גם לא נזיז את הכוחות קדימה, לא נפרוס כוחות, הכל כדי שהאמריקאים לא יבואו ויאשימו אותנו, שאנחנו איכשהו פתחנו במלחמה, או דרדרנו את המצב למלחמה, ואחר כך הם, והוא בעצם לכאורה צפה את זה מראש, אבל הוא לא צפה מראש, כי אני חושב שפשוט קיסינג'ר זה מה שאיים עליו ואמר לו. הוא אמר לו שאם ישראל לא תתנהג כך,
היא לא תקבל סיוע אמריקאי במלחמה, וזה מה שדיין פחד ממנו, ויש גם איזושהי התבטאות שלו, שהוא אמר שהוא חושב שאנחנו מפסידים את המלחמה עם האמריקאים, לא עם הערבים. אז זה מה שהדריך את דיין, אז אני לא חושב שיש פה קונספירציה במובן הזה, כמו שאתה אומר, של לתת למצרים או לסורים איזשהו ניצחון קטן, ואחר כך להפוך את הקערה וכן הלאה. היה פה חשש, דיין כן חשב דרך אגב מראש, וגם דדו אני חושב כבר ביום הראשון, הם כן חשבו על הצליחה, הם תכננו את הצליחה, הם רצו להיכנס ברגע שתתחיל מלחמה, לעשות צליחה ולהכריע אותה בתוך עומק השטח המצרי, אבל זה לא היה מין תוכנית כזאת שהם יתחילו ואנחנו נהפוך וכן הלאה, הוא חשב על התוכנית הזאת, ולכן הוא גם ידע שהוא צריך את העזרה של האמריקאים, הוא פחד שהאמריקאים לא יתנו את העזרה הזאת. עכשיו, זה מצד אחד, אבל מצד שני, אני כן חושב שקיסינג'ר דחף את המזרח התיכון למלחמה, שקיסינג'ר התאה את איתי, יש מצב די ברור, גם מהעדות של דיין, שרואים שהאמריקאים מעבירים לישראל ידיעות עד הרגע האחרון, כולל שבת בבוקר, דרך אגב, גם אחרי שכבר הייתה הידיעה הזאת של אשרף מרואן, האמריקאים עשו ברורים איתם גם ביום שישי וגם ביום שבת, והמודיעין האמריקאי העביר לישראל לא הולכת להיות מלחמה, המצרים לא מתכוונים לתקוף, הסורים לא מתכוונים לתקוף, הכל הגנתי, והידיעות האלה בעצם שיתקו את ישראל, זאת אומרת, מה שקרה זה לא שהיה חסר מידע מודיעיני, ולא שהיה צריך גם את אשרף מרואן בשביל הסיפור הזה, תכף אני אגיד מה של אשרף מרואן, מה שקרה זה שיש שיתוק מדיני, כי האמריקאים אומרים לנו לא הולכת להיות מלחמה, אי אפשר לתת מכה מקדימה, אי אפשר לגייס מילואים, אי אפשר להזיז כוחות, כי יאשימו את ישראל אם היא תעשה כל הדברים האלה. אז זה המצב, שיתוק מדיני, תכתיב מדיני, קראו לזה גם בעיתונות באותה תקופה שהיה תכתיב מדיני, קראו לזה האמריקאי, ובעצם זה הבעיה, ויש ציטוטים גם של דיין וגם של גולדה מאיר, שלמשל נפגשת בשבת בבוקר עם השגריר האמריקאי בשעה 10 בבוקר, ואומרת לצערי יש חילוקי דעות עם האמריקאים, דיין גם אומר את זה, הוא אומר באנגלית, הוא אומר משהו on the face of it, יש בזה בפרוטוקול פורמלי שהתפרסם, on the face of it יש לנו חילוקי דעות מודיעיניים עם האמריקאים, והוא מבקש מזהירה כמה שיותר מהר ליישר את החילוקי דעות מודיעיניים האלה, כי אפשר לעשות כלום, כאשר יש את החילוקי דעות האלה. עכשיו, מצד שני גם יש נקודה אחרת, שאיזושהי גם נקודה עדינה כזאת, של חילוקי דעות מודיעינים עם מי כאילו, כי מצד אחד יש לך את האמריקאים, אבל מצד שני גם האמריקאים עצמם, במסמכים אמריקאים, אומרים שקיסינג'ר לא שיתף אותם במידע. קיסינג'ר היה עם מידע יותר מאשר היה ל-CIA, מאשר לכל הגופים האמריקאים שאמרו לא תהיה מלחמה, הוא ידע שהולכת להיות מלחמה. הוא הכביץ עצמו ב-24 שעות האחרונות, הוא ניהל מאחורי הקלעים שיחות מדיניות, גם עם הרוסים, גם עם המצרים, גם עם ישמעאל, יכול להיות דרך אגב, אנחנו גם מגיעים לאשרף מרואן, לא ראיתי במפורש כתוב איפשהו שהוא נפגש עם אשרף מרואן לפני המלחמה, דרך אגב אחרי המלחמה כן. אבל לפני המלחמה, אני לא יודע מה היה קשר ישיר בין קיסינג'ר לאשרף מרואן, היה עם ישמעאל, היה עם אנשים מצריים אחרים, אבל ייתכן שגם עם אשרף מרואן, אז קיסינג'ר יודע הרבה יותר, קיסינג'ר למשל, דרך אגב, הוא גם כן, הוא דמות מאוד מודיעינית וחשאית בפני עצמה, יש למשל איזשהו סיפור שקיסינג'ר פגש את סעדת, קיסינג'ר כאילו מתאר את זה בספרים שלו, שהוא פגש לראשונה את סעדת, רק אחרי המלחמה בשביעי בנובמבר בקהיר. אבל יש סיפור שאומר שבעצם הוא פגש אותו כבר בלוויה של נאצר ב-1970 במצרים, שקיסינג'ר השתתף בלוויה הזאת במסווה, כבר בלוויה הזאת שסעדת תופס את השלטון, מחליף את נאצר, כבר שם קיסינג'ר היה במסווה עם אנשי CIA ופגש את סעדת. כלומר, התיאום בין קיסינג'ר לסעדת הולך שנים והתגלגל לקראת המלחמה, ו... הערה אחרונה, אז גם בחינת קונספירציה, אני חושב שזה קונספירציה של קיסינג'ר בעצם, והקונספירציה שלו דרך אגב היא גם נגד האמריקאים, לא רק נגד הישראלים, כי גם את האמריקאים הוא לא שיתף בכל המידע שהיה לו בידיו, וה-CIA אפילו התבטא, זה גם הופיע, ראיתי בספר שלך, ציטטת את זה, שיש דוח של ה-CIA שמתלונן על זה שראש ה-CIA מתלונן לקיסינג'ר, אומר לו, אתה לא שיתפת אותנו במידע שהיה לך, מידע קריטי על המלחמה שהיה לך. עכשיו, לגבי אשרף מרואן, אני גם מסכים עם מה שאמרת עוד פעם, שאיפשהו זה נראה לפחות, כן? לא מכיר את הדברים, לא חקרתי אף פעם את הנושא של אשרף מרואן לעומק, אבל נראה לפחות שהמודיעין הישראלי, וזה גם מתקשר לוועדת אגרנט, היו צריכים שעיר לעזאזל. השעיר לעזאזל
זה אמן וזה עירה, כן, הם אשמים במחדל יום כיפורים. עכשיו, הם היו גם צריכים להסתיר את הנושא הזה של החילוקי דעות עם המודיעין האמריקאי, ולכאורה אשמה של הטעות של המודיעין האמריקאי שהטעה את הישראלים, אז, והם צריכים להסביר למה הם לא גייסו מילואים ולא עשו זה ולא עשו זה, ואז נופל להם הנושא הזה של אשרף מרואן בתור הסיפור הגדול, הנה, אז יש את צבי זמיר, שפוגש בשבת בבוקר, בארבע בבוקר, זאת אומרת, מחזיר את המברק אחרי שהוא פגש את אשרף מרואן, וכאילו כל הסיפור של מלחמת יום כיפור מתחיל שם. אז זה מאוד נוח להשכיח את כל מה שקרה בשבוע קודם, את כל הפגישות שהיו גם עם חוסן, וגם עם, כמו שאמרת, היו סוכנים אחרים שהעבירו ידיעות כבר בתחילת אוקטובר, הם ידעו על המלחמה, אבל רוצים לטטא הכל, ולבוא ולהגיד, הנה, הכל מתחיל בפגישה של אשרף מרואן בלונדון בלילה, וזה דרמטי כזה, וצבי זמיר שולח מברק, וכאילו כל המלחמה התחילה ביום שבת בשש בבוקר, זאת אומרת, כל ההתנהלות לקראת המלחמה, וזה איפשהו בא, מסך השן, זה מסך השן שבא להגיד, ואז אשרף מרואן, גם כל הסיפור סביבו, הופך להיות, כאילו היה רק סוכן אחד גדול במצרים, כולם הקשיבו לאשרף מרואן, כאילו כל מדינת ישראל... טוב שבסוכנים שלנו. כן, טוב שבסוכנים, וכל מדינת ישראל מחכה לשמוע מה אשרף מרואן יגיד. אז אני חושב שזה מוגזם לגמרי, כמו שמוגזם לגמרי, באמת לבוא להגיד, מהמחדל של אמן ושל אלי זעירה, זה הסיבה לכל הכישלון במלחמת יום כיפור. אז זה דברים שהיה נוח גם לוועדת הגרנט לבוא אחר כך, ולציין, זאת אומרת, הם לא התייחסו, אני חושב, למלאך, אבל כן, לקונספציה, שגם כן הוגזמה לגמרי, כאילו הכל היה קונספציה. דיין עצמו, דרך אגב, ששאלו אותו על הקונספציה הזה, אז הוא אמר שהוא לא האמין בקונספציה, ושיש לו קונספציה משלו. ששאלו אותו מה זה הקונספציה משלו, אז הוא הסביר בדיוק, דרך אגב, מה שקרה במלחמה של המצרים, יש יכולת להתחיל את המלחמה, גם בלי לפגוע בישראל ובלי כל הנושא הזה של מטוסים מצרים שיפגעו בעומק ישראל, הם יכולים בלי זה, יש להם טילים והם יוכלו לפתוח במלחמה גם ככה, וזה באמת מה שקרה, והוא קרא לזה, אומר, הייתה לי את הקונספציה שלי, ואז ועדת הגרנט כאילו מופתעה כשהוא אומר להם את זה, אז אומרים לו, מה זאת אומרת הקונספציה שלך, ולמה לא התעמתת מול אמן, ואז התחיל ויכוח כזה, אם הוא כן האמין לזעירה או לא האמין לזעירה, ואם הוא יכול להתווכח אותו או לא להתווכח איתו, אבל זה די ברור שכל הנושא הזה של הקונספציה, הוא גם כן נופח בצורה מוגזמת לגמרי, בדיוק כמו הסיפור עם אשרף מרואן. אני רוצה להציג שתי אנומליות, דווקא לתשומת ליבו של דוקטור רום, ויש לי רצון לחדד אמירה שלך בהתחלה, שהולכים על פי מבחן התוצאה, הצליח לנו, אז זהו. כלומר, אפילו לא תורכים להבין איך זה שהצליח להם. כלומר, הם לא, הרי הם לא יכולים, אם תיקח את אלה שהצליח להם ותשאל אותם, איך הצליח להילחם, הם לא מסוגלים לספר לך את זה. עכשיו, לגבי עניין אשרף מרואן, דוקטור רום, אם תציג את תוכנית המלחמה של המצרים, הצריכים הגבוהים, לפני גורם בצבא, נניח שכתב תוכנית מבצעית אמיתית, נניח כמו קשת נחושה ומצודה, מיד מה שיקפוץ לו לעיניים, שתי אנומליות. תוכנית המלחמה המצרית, כפי שהיא מוצגת, היא לא הגיונית לגמרי, היא התאבדות, היא נוגדת על כל מה שתלמד בפום, תלמד אצל הגנרלים הגדולים שהניעו אוגדות טנקים. דבר השני שקופץ לך לעין, שהיא נראית יותר למעשה כשלב ראשון מתוכנית יותר גדולה. זאת אומרת, בוא נניח, הצבא המצרי הוציא תוכנית מלחמה שהם כתבו, מסודרת, כמו שאנחנו יודעים לכתוב, חתכו ממנה את החלק הראשון, זה איכשהו הוצג כהתוכנית המלאה, שלמעשה הייתה לזה מטריית קונספירציה, איך ומה ומו, זה גדול עליי כרגע. עכשיו, נקודה נוספת. עכשיו בוא נניח שאני מפקד הזירה המצרית, ואני מתחיל להירום כוחות מול הציונים, ואני הורם הררי כוחות, ואני אומר, וואלה, החכמים האלה רואים את כל זה, לא זזים כלום. ההפקרות מצד שני, כרגיל, אנחנו יכולים לתקוע אותם אם בא לנו בכל מיני פשיטות כרגיל, ואנחנו עורמים את הקוצב, מה הם עיוורים? מה כל העם הזה מתום? כלומר, אני בטוח מפקד, הייתי אומר, רבק, מה קורה כאן? אלא אם כן, יש לי מרגל בפנים שאומר לי, זה באמת מה שקורה, מרגל עמוק בתוכנו. עכשיו, אורי, פעם שאלתי אותך את השאלה הזאת, ולא ענית לי עליה, אבל גם לא פצלת אותה.
כן, טוב, על מרגל בתוכנו אני לא יודע להגיד שום דבר, אבל דרך אגב, אני חושב אבל שכן היה תאום, כמו שאמרנו, זה קראת לזה קונספירציה, היה תאום בין קיסינג'ר לבין מצרים, שאנחנו יודעים עם ישמעיל ועם גורות אחרים, לא רק דרך ישמעיל דרך אגב, לפני המלחמה יש לנו את שני המפגשים שאנחנו יודעים עליהם בפברואר ובמאי, בפברואר כבר אז קיסינג'ר אומר למצרים, אתם צריכים לפתוח במלחמה כדי לשנות את הסטטוס קוו, כדי לשנות את המסע ומתן המדיני שיהיה אחר כך, במאי בעצם הוא מכשיל את המסע ומתן באופן סופי, כאילו למרות שסעדת וישמעיל באים אליו עם הצעה שהייתה יכולה לעבוד, וכבר אמרו לו שהם מוכנים לעשות הסכם שלום נפרד עם ישראל, ודיין וגולדה מאיר העבירו מידע כאילו הסכמה חשאית כמובן, כן, לקיסינג'ר שהם מוכנים לדון בהסכם במה שהם קראו את נוסחת קיסינג'ר, כן, שזה החזרה של כל סיני למצרים תמורת סידורי ביטחון, הם הסכימו לזה, כך שבעצם במאי כבר היו יכולים לעשות הסכם, וקיסינג'ר מכשיל את שני הצדדים וכותב לעצמו באיזה פתקה כזאת שם שקיימת בפרוטוקול, נשארה בפרוטוקול, שהוא אומר שהוא לא מאמין, הוא לא מאמין למצרים שהם באמת יהיו מוכנים לעשות הסכם שלום עם ישראל נפרד בלי שתהיה קודם מלחמה. זאת אומרת, קיסינג'ר דוחף את המזרח התיכון למלחמה. עכשיו יש את הסיפור של המפגש השלישי בתשיעי בספטמבר במדריד, שאנחנו לא יודעים, אין בעצם עדויות, הם מכחישים, גם המצרים דרך אגב וגם האמריקאים מכחישים שהיה מפגש כזה בכלל במדריד, אבל יש את כל העדויות מסביב שמראות שנעשו הכנות ולא בשיתוף עם ישראל. אולי דרך אגב, ישמעיל היה שם, אולי אשרף מרואן היה שם, אני לא יודע, אבל זה בתשיעי בספטמבר, זאת אומרת, ממש לקראת המלחמה, דרך אגב, את ההנחיה ואת התכתיב החזק הזה של קיסינג'ר נתן לדיין, וההתחייבות שדיין לא בגייס מילואים, כי הוא פחד מקיסינג'ר, כן? זה דבר שיכול להיות שקיסינג'ר העביר למצרים, כלומר, יכול מאוד להיות שהם ידעו, שיש תכתיב אמריקאי לישראל שאומר, אתם לא נותנים מכה מקדימה, לא מגייסים כוחות, כי אחרת האמריקאים יאשימו אותנו ולא יסייעו לנו בזה, וזה מין איזשהו סיכום אסטרטגי שגם רואים אותו אחר כך, דרך אגב, במכתבים שיש בין קיסינג'ר וישמעיל דוח כדי המלחמה, לא רק לפני המלחמה, יש כמעט כל יום הם כותבים אחד לשני, אתה הזכרת איזה מבחק אחד מהשביעי לאוקטובר ששם ישמעיל אומר לקיסינג'ר אנחנו לא מתכוונים להיכנס יותר עמוק, דרך אגב אחר כך מאוד כעסו על סעדת במצרים, המפקדים, הגנרלים שלו, כעסו שהוא אמר את הדברים האלה לקיסינג'ר, אז יש תיאום סודי כזה, חשאי מאחורי הקלעים, ויש מכתבים כאלה כמעט כל יום לאורך המלחמה עצמה, בין קיסינג'ר לבין ישמעיל, כולם מאוד מנומסים, מנוסחים בצורה דיפלומטית מאוד יפה, אבל מה שהם מראים זה תיאום אסטרטגי ברמה הכי גבוהה שיש, כולל למשל דרך אגב, שהקערה כמו שאמרת כבר התהפכה על פיה ב-18 לאוקטובר. טוב, אתה מרחיב את הדיבור על המחקר שלך, אבל לא עונה לשאלות ש... לגבי אשרף מרואן, אז כן, מה שיש לי להגיד לגביו זה שיש בכלל הרגשה, בוא נאמר ככה, יש לי הרגשה שהוא כן... על השאלות של אדם. כן, שהוא כן היה סוכן מין כפול כזה, הוא היה שליח של סעדת, הוא עשה את העבודה שלו, איתה את ישראל, הוא כן היה צריך דרך אגב גם תוך כדי המלחמה, הוא היה צריך להמשיך לשכנע את הישראלים שהוא סוכן ישראלי טוב. דוקטור לום. כן. תקת אלוף תמיר שלחם עד התעלה, מסכים איתי שהתוכנית המלחמה של המצרים, הצריכים הגבוהים, לא הגיונית מבחינה צבאית. אם תלמד אותה, ותלמד ככה תפום מקוצר, רציני אבל, אתה תראה שהתוכנית לא הגיונית בפני עצמה. התוכנית המלחמה לא הגיונית, אורי, זה הכל. אז אני אומר לו, נוסיף לך את הנתון הזה. עכשיו הוא מסכים איתי. אתה זוכר שהוא מסכים איתי יום טוב? הוא אומר לי, היא לא הגיונית. אבל זה לא קשור למה... לא, זה מחזק. עכשיו חבר'ה, אתם מבינים, הייתה פה תוכנית מלחמה לא הגיונית של המצרים, שהדבר היחידי שנתן לויטליות, זה קונספירציה. אוקיי. ויתר, אתה רוצה להתייחס לנקודות האלה? אני רוצה להגיד מילה טובה על קונספציה, בניגוד לוועדת אגרנט, זה עוד טעות קרדינלית שלה. אי אפשר להתמודד עם אי ודאות ועם עודף מידע בלי השערה, היפותזה. אז
ועדת אגרנט קראה לה קונספציה. אוקיי, קונספציה. את הקונספציה המציאה אהרון יריב, וכמובן דאגו לתאר את זה בטט, לתאר אותו מהמצאתה, אבל זו עובדה היסטורית. עכשיו, בעיקרון סוכן הוא בוגד. האם חתנו של נאצר יבגוד במצרים? לא נראה לי סביר. לדעתי, סדאת איש ארמומי והרבה יותר חכם מהפרופסור שכתב עליו, שכתב פרופיל אישיותי עליו ערב עם עלייתו לשלטון עבור אמן, הבין היטב שאנחנו מתים למידע מפי הסוס, ואפשר להכיל אותנו בכל זבל אפשרי. ידידנו ברוס בריל, יהודי אמריקאי שכיום חי בארץ ועבד ב-NSA, ה-National Security Agency, זה הסוכנות ההזנה האמריקאית, כותב בספרו שארצות הברית התעתה אותנו בזדון לגבי המלחמה. בסוף ספטמבר ובתחילת אוקטובר. כלומר, יש כאן מערכת של שלוש או ארבע מערכות שעובדות. עכשיו, טעות איומה שלנו הייתה, זה היא טעות אופיינית. קיסינג'ר יהודי, הוא לא מכחיש את זה, הוא עדיין חי, עדיין בועט, לא מזמן הוא התראיין. לרגל יום ההולדת המאה שלו, ורעיון ממש מדהים, חד ובהיר. זה מצד, חשבו שבגלל שהוא יהודי הוא יהיה תומך ישראל. שכחו דבר אחד בסיסי, יהודי אמריקאי נאמן שעובד במערכת הביטחון או במערכת הממשל האמריקאי נאמן לארצות הברית ולא לישראל. אולי הוא יאסס לעשות צעדים שיפגעו בישראל, אבל כבר ראינו הרבה יהודים אמריקאים ששמטו ממשלים מועינים לישראל שססו לפגוע בישראל. כן, אבל עם קיסינג'ר זה הרבה מעבר לזה, אני חושב... אבל הם בנו על כך היהודי, שבגלל שהוא יהודי הוא יהיה בעדנו. כן, אבל זה... זה אי-הבנה מוחלטת. אני אעזוב את קיסינג'ר, זה לא הנושא. זה לא הנושא, כן, אבל הוא היה מקיאווליסט, אתה מבין? אז גם לגבי האמריקאים הוא היה מקיאווליסט, אבל אוקיי. זה לא היה ברור, מי שקרא את הדוקטורט שלו. מישהו היה צריך לקרוא את הדוקטורט שלו, את הכתבים שלו, כדי להבין מה הוא חושב ומה המדיניות שלו. לא בטוח שעשו את זה. זה באנגלית דבר ראשון. זה ישראלסקי פרימיטיבסקי, גם אם הוא קצין באמן, מחקר, לא במיוחד קורא אנגלית. וזה מה שאמר אורי, היו מקורות אחרים. עובדה, לא רק המלאך. עובדה, בשישה באוקטובר, ארבע, חמש שעות לפני המלחמה, בא בכיר המשנה לראש המוסד, נדמה לי, אז הוא היה, שכחתי את שמו, ללשכת ראש הממשלה, בצפיפות זמיר. הררי, בדיוק, הררי, והראה לה את תיק הכלים החקלאיים. תיק הכלים החקלאיים זה תיק כמוס שהכין אמן על תוכנית למלחמה המצרית. אז יכול להיות, אדם, שהתוכנית לא הגיונית. רגע, שהכין אמן או שהכין המוסד? סליחה, לא אמן, אלא הכין המוסד. גולדה בכנות מדהימה אמרה, אני לא מבינה מזה, לך למשה דיין. הלך למשה דיין, הוא שלח אותו לרמטכ"ל. הרמטכ"ל הקשיב לו בחצי אוזן או במאית אוזן, ובזה הסתיימה הפרשה. התיק טעם לחלוטין לתוכנית המלחמה המצרית שבוצעה. ועובדה, המאחז המצרי, גם של ארמיה 2 וגם בצפון
וגם של ארמיה 3 במערב סיני, עמד וספג את כל ההתקפות, ויש אגדות ישראליות שכמעט השמדנו את ארמיה 3, אבל העובדה, שילמנו מחיר כבד מאוד על פינוי שתי הארמיות ממערב סיני. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.